שלום לכולם, אני מודה על ההזמנה להופיע כאן בכנס החשוב הזה ולהביא לכם את השקפתי, נקודת מבטי על התקציב ועל ההתפתחויות שהיו מאז שהוצג התקציב בפעם הראשונה לכנסת. כמובן החדשות הכי טריות בקשר לתקציב הן שכתוצאה מהדיונים ומההתנגדויות האזות שהיו לתקציב ולסעיפים מסוימים בתקציב, הממשלה חזרה בה ממספר קביעות וקיצוצים בתקציב והחליטה לבטל את אותן קיצוצים שפוגעים הכי הרבה בשכבות החלשות, ובמקום זה, על מנת בכל זאת לפצות על ההפסד לכאורה שנגרם לתקציב בשלב הדיונים בכנסת, הממשלה החליטה היום, או אמורה הייתה להחליט, אני לא עקבתי, על קיצוץ רוחבי. כאילו צרת רבים חצי נחמה. מצד אחד אנחנו התנחמנו שחלק מהפגיעות הקשות, נגיד בנשים עקרות בית, הנשים שלא עובדות, לא מספיק שהן לא עובדות, אז גם רצו להשית עליהם מס נוסף. אז במקום הסיכול הממוקד הזה, עכשיו יש פגיעה כאילו רבתי רחבה יותר על ידי הפלט, מה שנקרא הקיצוץ הרוחבי בכל התקציבים. זה מה שאני מתכוון, צרת רבים חצי נחמה. במקום לפגוע במקום ספציפי אחד, אז בעצם מפזרים את הפגיעה בציבור כולו. אני רוצה לציין שהתקציב והגזרות שהיו בתקציב גרמו לכך שהייתה התנגדות מובנת כמובן מצד האופוזיציה. כל תקציב שהקואליציה הייתה מביאה, האופוזיציה הייתה מתנגדת לו, אמנם בחומרה זו או אחרת, אבל מה שאני רוצה לציין שחברים בקואליציה גם לא יכלו לבלוע חלק מהגזרות הקשות שהיו כלולות בתקציב הזה. דיברתי על הפגיעה נגיד בעקרות בית, אני לא רוצה להרחיב בעניין הזה, אני מניח שכולכם יודעים, ואני כמובן מחזק את הדברים של דוקטור סבירסקי, שמניתוח מעמיק של התקציב אפשר לראות גם את הפגיעות המעמדיות, את הפגיעה דווקא בשכבות החלשות, במידה מסוימת גם בשכבות הביניים, מה שנשאר משכבות הביניים, כי כפי שאתם יודעים, אני לא יודע אם אנחנו כאן שכבות ביניים, אני חושב, אבל אנחנו לא רוב הציבור. רוב הציבור כבר משתייך לשכבות החלשות או המוחלשות יותר. אני רוצה להגיד שהתקציב שבערך מגיע ל-400 מיליארד שקל בערך, הוא מהווה כ-40% מהתלג, מהתוצר. התוצר בישראל כבר מגיע, המשק הישראלי כבר מגיע בערך לטריליון שקל, 1,000 מיליארד שקלים. הוצאה של 40% היא בהשוואה למדינות קפיטליסטיות, היא קצת יותר מהממוצע הקפיטליסטי, אבל היא בהחלט פחות מההוצאה הציבורית במדינות רווחה כמו המדינות הסקנדינביות. אנחנו יודעים שהמגמה בישראל היא להתקרב יותר למדינות הקפיטליסטיות כמו ארצות הברית וצרפת ואנגליה, שם ההוצאה הציבורית, כלומר התקציב מסך הכל התוצר, היא מתקרבת יותר לרבע ול-30%. זה כשלעצמו, זה אומר הבריחה של הממשלה מהאחריות שלה במשק, ובעצם למסור את הכל להון, לבעלי ההון, לחברות, לקורפורט ישראל מה שנקרא, על מנת לטייקונים במילים אחרות, שעל מנת שהם יפיקו את הרווחים המקסימליים שיכולים להפיק, ולהשליך את השכבות המוחלשות בעיקר רק לעזרה ולסעד. כמה אפשר להגיש סעד ורווחה למשק שמפלה באופן מובנה ומעמדי נגד השכבות החלשות? אני מניח שפרופסור מור יוסף ידבר על העניין הזה בהרחבה. אני רוצה לנצל את הזמן שניתן לי
לדבר על התקציב בשני ממדים או בשני אספקטים עיקריים. ואני אפתח ואני אגיד שהוצג התקציב בכנסת על ידי שר האוצר, עמדה ראשת האופוזיציה והרביצה שם נאום מרקיע שחקים על המס על עקרות בית. כפי שאמרתי, אני כמובן מתנגד על הטלת מס על עקרות בית, אני חושב שזה לא הוגן וזה לא צודק. והיו גם חברי כנסת אחרים דווקא מהשמאל, ממפלגת העבודה, שדיברו על גזירות אחרות בתוך התקציב. גם אני בעד ואני תמכתי כמובן בכל ההשגות האלו על התקציב. אבל אני רוצה להגיד בצורה הנחרצת ביותר. לא זה, לא הדברים האלו, למרות החשיבות שלהם, הם שיכריעו את הכף לחובת או לזכות התקציב הזה. אלו דברים שהם בעצם מדברים על חלוקת העוגה האזרחית, עוגת או החלק מהתקציב שהוא לא תקציב הביטחון, לחלק אותו בצורה זו או אחרת. אבל הם לא מדברות על הגדלת העוגה או חלק התקציב הניתן לפעילויות חברתיות, כלכליות, תשתיתיות, פיתוח מסך הכל התקציב. רוצה להגיד שהבעיה העיקרית של התקציב והגיים צ'יינג'ר למשחק התקציבי בישראל זה ההוצאה על הביטחון. ההוצאה על הביטחון שמגיעה בתקציב במספרים נומינליים לכערך 55-56 מיליארד שקלים מסך הכל, בוא נגיד נדבר על 400 מיליארד שקל, ואם נוסיף לזה החזרי הלוואות והוצאות מוסוות על ביטחון ועל הגנה על מתנחלים וכל מיני הוצאות סמויות על ביטחון, תתארו לעצמכם, אני נותן רק לסבר את האוזן, בערך 50-60 מיליון שקל מתקציב משרד השיכון מוציאים על חברת שמירה על הרובע היהודי בירושלים המזרחית. זה תקציב ביטחון פר אקסלנס, אבל הוא מוטמע איפה? בתקציב משרד השיכון. יש עוד הרבה כאלו שבאות תקציבים שבאים להגן על התנחלות זו ולסלול כביש עוקף זה, כל זה הוצאות התנחלות וביטחון. וזה אומר במפורש שכמעט כל שקל רביעי לפחות בישראל, כל שקל רביעי מוציאים על מה שנקרא ביטחון. ובואו נסכים גם שביטחון זה לא גורם לי לרעוד. כי אני יודע שחלק ניכר מהוצאות הביטחון, מה שנקרא ביטחון, זה פנסיות מגושמות לאנשים בגיל 40-45 שיש להם, הלוואי עלינו כולנו את הפנסיות האלו. הלוואי עלינו כולנו, כן? וכל מיני הטבות וכל מיני רכבים וכל מיני יועצים של היועצים של היועצים, וזה זה לא הוצאות ביטחון פרופר, זה בעצם השמנת של השמנת של השמנת של של הביטחון. זה כל שקל רביעי שאנחנו מוציאים בתקציב של המדינה, זה הולך לכאורה על ביטחון. במצב כזה, זה מצב שהוא לא בר קיימה, זה לא ססטנבילי. כמה שיהיה המשק הישראלי מתקדם, וכמה שתגבר התפוקה, וכמה שתהיה יעילות, וכמה שיהיה חיסכון, וכמה שיהיה צדק חברתי, בסופו של דבר כל שקל רביעי הולך למקום שהוא לא צריך לקחת, ללכת לשם. אולי חלק מזה, ואולי לא בבת אחת צריך להפסיק את זה, ואני אדבר על זה דווקא בימים אלו שאנחנו נמצאים בהם של חידוש המסע ומתן. תראו, אני כאן מדבר כלכלה פוליטית. הרי אני לא מדבר כלכלה טהור, אני לא כלכלן בהשכלתי, ואני לא אוסיף לכם אם אני מדבר כלכלה טהורה.
אבל אני מדבר על כלכלה פוליטית. כלכלה פוליטית זה שיש כסף, רק איך מוציאים אותו. צריך להיות חכמים ואיך להוציא את הכסף. הרי יש כסף. גם שר האוצר אומר, איפה הולך הכסף? ההנחה הבסיסית היא שיש כסף, רק צריך לדעת ולהשכיל איך להוציא את הכסף. בארצות הברית, תדעו לכם, כל שקל חמישי הולך על הוצאה על בריאות. וזה מכת מדינה בארצות הברית. עכשיו היה חוק, מה שנקרא חוק ביטוח בריאות ממלכתי, כאילו, אתם יודעים שביטוחי בריאות בארצות הברית בעיקר היו פרטיים, עכשיו יש אובמה קר, מה שנקרא, שזה חוק ביטוח בריאות ממלכתי, כי ראו בזה דמוי, אוקיי, בסדר? אני מסכים איתך שזה לא בדיוק לזה התפללנו, אבל יחד עם זה, זה בעצם מדרגה אחת יותר טובה מהמצב שהיה קודם, שגרם לכך שרוב ההוצאה על בריאות היא הוצאה פרטית. אנשים הוציאו מהכיס שלהם, מעבר לכך ששילמו לחברות ביטוח וזה, זה גם שילמו מהכיס שלהם, אבל הייתה מודעות בארצות הברית שיש כאן קטסטרופה שצריך לטפל בה, ולכן היה אובמה קר, והיה קייס לפני בית המשפט העליון, שבעצם כמעט בית המשפט העליון הפיל את החוק הזה. רציתי להגיד שהייתה שמה התעוררות, שאי אפשר להמשיך עם המצב הזה. אני חושב שאנחנו כאן בישראל, צריך להגיד את האמת, המצב הזה שיש בו כל שקל רביעי מוציאים על ביטחון, זה מצב לא בר קיימה, אי אפשר למשוך בזה. מושכים, אני לא יכול להגיד שאי אפשר למשוך עוד 10 שנים, יכול להיות שכן, אבל לבנות עתיד כזה לטווח ארוך עם הוצאה כזו, זה לא בר קיימה, זה לא ימשיך ככה. מה הפתרון? הפתרון הוא לא כלכלי כמובן, הפתרון הוא מדיני, הוא פוליטי, הוא לפתוח אפיק להידברות. למה אני אמרתי שאני, זאת אומרת, אני יכול להגיד שאני שמח בימים אלו, כי אנחנו רואים כבר אופק מדיני. לפחות יש איזה סיכומים שרוצים לחזור למסע ומתן. לא שאני מאמין שבאמת המסע ומתן הזה אוטוטו כבר יביא לפתרון, אבל זה פותח פתח להופ, מה שנקרא, לתקווה בפני הציבור בישראל. התקציב שאנחנו עומדים בפניו לא מביא שום תקווה לציבור בישראל. הוא תקציב של קיצוצים, של פגיעות, של גזירות, והיה צריך איזושהי תקווה, איזשהו חלון של תקווה. אני חושב שהחלון של התקווה זה ההבנה, ההחלטה הפוליטית שצריך להשיג פתרון שלום, שזה לא רק בגלל מניעים כלכליים. אתם רואים, יודעים שמדברים על שלום כלכלי, שאני לא מבין איך אפשר להשיג שלום כלכלי שאתה כובש עם אחר ואתה מונע ממנו להקים את המדינה שלו, זה לא יצליח בשום פנים ואופן. אבל בוא נגיד שהעם, המדינה צריכה אופק מדיני שאולי אפשר לשכנע את הציבור, תראו, אנחנו הולכים לשנות את המדיניות, אנחנו נצטרך עוד מספר שנים לגשר, אבל אוטוטו מספר שנים אנחנו נגיע למצב שהוא viable, שהוא אפשר לחיות איתו, שהוא בר קיימה, ושאפשר לחסוך הרבה בהוצאות הביטחון. כמובן שאם חוסכים בהוצאות הביטחון, אז יש לך, תראו, כל הפדיחה הזו של הטלת מס על עקרות בית היה מביא לקופת המדינה כמה? 500 מיליון שקל. בסדר? 0.5 מיליארד שקל. בתקציב הביטחון יש בערך 60 מיליארד שקל. תתארו לעצמכם, אם מצליחים איכשהו לקצץ בתקציב ההוא 50% ולהגיע להוצאה מעל ביטחון, שהיא בעצם 4-5% מהתל"ג, כמו שמקובל בארצות הברית, שכמעט יש לה חיילים ונוסעות מטוסים בכל פינה בעולם, עם 4-5% מהתל"ג שלה. אם מצליחים להגיע למספרים דומים בישראל, אז זה בעצם מהווה לוקסוס לתחומי החיים האחרים בישראל, שאפשר להוסיף לחינוך, אפשר להוסיף לתשתיות, להשכלה גבוהה, ותראו, כל הדברים האלו הם קשורים. חינוך זה הכלי העיקרי שאפשר להוציא בעזרתו אנשים ממעגל העוני. כי אם אתה עני,
עוני מביא עוני. אם אתה לא מצטייד בחינוך על מנת שיוציא אותך מהמעגל הזה, אתה תישאר, והבן שלך יישאר, והנכד שלי במקרה הזה יישאר גם. כולנו נישאר, אם לא נותנים כלים לאנשים לצאת מהמעגל הזה. אז זה אספקט אחד. אספקט שני, ואני מדבר על אספקטים שאני חושב ואני טוען שהתקציב והממשלה במדיניות שלה, התקציב אין בו רובריקה, אין בו שורה שיכולה להגיד שלום, הוצאה ככה, הכנסה ככה. אבל במקביל לתקציב צריך להיות מדיניות שבעצם תיגבה ותתווה כיוונים, כפי שאמרתי, לפתוח תקווה לעתיד. הפן השני שאני רוצה לדבר עליו, שבהחלט לא מדבר על חלוקת העוגה אלא על הגדלת העוגה, ההתייחסות של התקציב לאוכלוסייה הערבית בישראל. ואני עכשיו לא רוצה לדבר על האפליה וכמה מגיע ולא מגיע וכמה היו החלטות ממשלה. בדרך כלל תקציבים לציבור בכלל בישראל זה על פי תקציב מדינה. יש תקציב מדינה ויש מרכיבים של התקציב לזה, לזה, לזה. ההוצאה על הציבור הערבי איך? בהחלטות ממשלה. למה? כי לא מצליחים ליישם את החוקים של הממשלה, של הכנסת, וליצור שוויון בהוצאה על הציבור הערבי, אז צריך לגבות את התקציב בהחלטות ממשלה. תשאל את הממשלה, מה עשיתם לאוכלוסייה הערבית? יש החלטת ממשלה ככה וככה לבדואים בנגב, ויש החלטה לבדואים בצפון, ויש החלטה לצ'רקסים, ויש החלטה לדרוזים, ויש החלטה למוסלמים ביישובים, ויש החלטה למוסלמים ביישובים המעורבים. סבתוכה זה בעצם מכבסת מילים, אני לא מאמין לכלום, וזה לא הדרך להתייחס לאוכלוסייה. מה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד משהו שיש כמובן עליו כאילו בתקופה האחרונה הסכמה. נגיד בנק ישראל, שר הכלכלה, שר האוצר, אפילו ראש הממשלה אומר, העתיד של המשק בישראל ושל הכלכלה בישראל הוא הציבור הערבי, הוא האוכלוסייה הערבית. זה מרחב הגידול של התוצר הלאומי בישראל. למה? אני אתן לכם את המספרים. התל"ג הממוצע לאזרח בישראל זה בערך 32,000 דולר. 32,000 דולר. זה שם ישראל במקומות שהם קרובים לאיטליה, לצרפת, מקומות 36, 37, 38, במקומות האלו, כמו מדינות שהזכרתי אותם. מקום לא רע, דרך אגב. אומנם שם מדובר באוכלוסיות גדולות, כאן אוכלוסייה יותר קטנה, אבל יחד עם זה יש הרבה מדינות עם אותה אוכלוסייה של ישראל שהם ברובריקות של 100 ו-150. זה הישג לא מבוטל, 32 אלף ממוצע. אבל אם נפלח את התל"ג בישראל, הוא מורכב משני מרכיבים עיקריים או משני סקטורים עיקריים. סקטור אחד שאני אקרא לו ערבים וחרדים, ולפי חישובים שעשינו התל"ג הוא בעצם בערך בין 8,000 ל-10,000 דולר, מה שמשאיר את הרוב התל אביבי, אני לא רוצה לקרוא לו היהודי, כי בקריית שמונה אני לא מאמין שהתל"ג שלהם הוא 40,000, אבל מחדרה לגדרה משאיר אותם עם 40,000 דולר. תעשו ממוצע משוקלל של האוכלוסיות, תראו שהממוצע הוא בערך 32,000 דולר. אז 40,000 דולר חדרה גדרה, ו-8,000-10,000 דולר זה ערבים וחרדים. עכשיו, אם יש לך מצב כזה ואתה רוצה להגדיל את התל"ג, מה הדרך שלך? הדרך שלך להשקיע דווקא ולהגדיל איפה שיש לך עדיין מרווח של גידול. כי כל ניסיון להגדיל את התל"ג של ה-40,000, כמה שתשקיע שמה, אוקיי, בסדר, זה יגדיל לך עוד 1,000, עוד 2,000, עוד 3,000. אבל במרווח הזה של 30% מהאוכלוסייה ערבים וחרדים, השקעה יכולה להעלות לך את זה מ-10,000 ל-30,000 ל-40,000. כלומר, יש הסכמה מוחלטת שמרחב הגידול של המשק הישראלי בעשורים הבאים זה הציבור הערבי והחרדי, ולכן אתם שומעים את זה כפי שאמרתי מפישר, פרופסור סטנלי פישר,
נגיד בנק ישראל לשעבר שדיבר על זה, הוא והפרסומים של בנק ישראל, משרד הכלכלה, השר בנט מדבר על זה, ואפילו מקצים פה ושם קצת קצת כספים בשביל להשקיע, כן, בשביל להגביר את התעסוקה. אני אומר לכם, יש לפי הערכה שלנו, אני אקח רק נשים ערביות שרוצות לעבוד לפי חישובים שאנחנו עשינו, עם כל הקיצוצים וכל אלו שלא רוצות וכל אלו שמושפעות מהמצב החברתי שלא דוחף אותם לעבוד, יש לנו בערך 100,000 נשים ערביות שמתות לעבוד, מתות לעבוד, רוצות לעבוד, מאוד רוצות לעבוד, אבל אין להם איפה, כי הם ביישובים הערביים אין מקומות עבודה, אין אזורי תעשייה, תחבורה ציבורית למרכזי תעסוקה אין. ותראו, לנסוע נגיד מהיישוב שלי אל אבון לתל אביב לעבוד כל יום ולחזור, זה בלתי אפשרי בשביל אישה, צריך לייצר מקומות עבודה בפריפריה. זאת אומרת, זה בעצם זה ערבים חרדים, גם פריפריה היא חלק מהבעיה. לכן אני אומר, ותחפשו, תחפשו, תחפשו בתקציב הזה, לא תמצאו התייחסות לזה על מנת לאפשר את הגידול הזה, את הצמיחה הזו המיוחלת בקרב האוכלוסייה הערבית והחרדים, על מנת באמת לעשות את התרומה שהיא גם game changer. היא יכולה לשנות את התמונה, כי אם אתה, אם תיקח בחשבון גידול בתוצר של 30% מהאוכלוסייה לרמות של 40,000 דולר מ-10,000 דולר, זה ים של כסף. אנחנו נתחיל להגיד, חבר'ה, יש לנו יותר מדי כסף, אנחנו לא צריכים כל כך, אולי נעט את הצמיחה. אבל אף אחד, התקציב הזה שהוצג על ידי הממשלה, לא מדבר על זה, לא מאפשר, הרי בשביל ליצור מקומות עבודה, בשביל לאתגר אנשים לצאת עבודה, צריך להוציא כסף גם. זאת אומרת, מקומות עבודה, על מנת ליצור מאות מקומות עבודה בקריית גת, על מנת למשוך את אנטל שמה, להגדיל את להרחיב את המפעלים שלה, הממשלה מציעה להשקיע שם מיליארד שקל, כן? כלומר, על מנת לייצר מקומות עבודה, אתה צריך להשקיע קצת כסף, קצת כסף לפחות. אז בתקציב אנחנו לא רואים שום התייחסות. לכן אני אומר, אחת בפה, אחת בלב. אחת בפה שאנחנו רוצים לקדם ורוצים להצמיח את המשק ואת האוכלוסייה הערבית, אבל למעשה הממשלה לא נקטה אמצעים. אלו שני הגיים צ'נג'רים שלדעתי ולצערי הרב בעצם התקציב הזה לא התייחס אליהם, ולכן הוא תקציב גרוע. הבעיה של העולם, הבעיה של אירופה, העולם המתקדם, המדינות המפותחות, יפן, זה שאין ילודה. זה הבעיה שלהם. אנחנו דווקא בישראל, הפוטנציאל של פיתוח של הצמיחה זה הילודה. זאת אומרת, ישראל, אחד המנועי הצמיחה שלה זה שיש בה גידול אוכלוסייה של בערך 1.8%, 1.7% בממוצע שנתי. זה בעצם העתיד שלנו, זה לא יכול להיות. המדינות באירופה כמו רוסיה, כמו איטליה, שכבר יש בהם אפס ריבוי אוכלוסייה, מדינות סקנדינביות, הולנד וזה, שמה בוכים, שמה אתה יודע מה עושים בשביל לגשר על הילודה, שמה מביאים אנשים מאפריקה וזה. אם יש לך את האוצר הזה אצלך בארץ, אתה לא צריך, זה תאמין לי, זה לא הבעיה, להפך, זה אחד התקוות שלנו לעתיד. עכשיו לגבי ריבוי ולא ריבוי, זה כבר ויכוח תרבותי שאני לא רוצה להיכנס אליו, זה כבר סיפור אחר לחלוטין. אבל אני חושב שהמשק בישראל הוא מבורך, הוא מתברך בכך שיש ילודה ושיש גידול באוכלוסייה.